שלום. אז קניתי עוד ארטיק של צומצום. הארטיק לא היה שונה, אז פשוט אני רק אפתח. טוב, אז אני חושבת שיצא לי פה את דונלדה, כי ראיתי קצת חלק פה. חושבת, בוא נראה. אז נסתכל. אוקיי, נמצא לי דונלדה. זה חמוד. תודה. טוב, נמצא לי דונלדה. העין שלו קצת, יש פס כזה. לא צבוע טוב, אבל הוא מאוד חמוד. זנב. עם פפיון, פה כתוב דיסני. בסדר. זהו, אז מקווה שנהניתם, ונתראה בסרטון הבא. ביי!